יקחו אליך שמן זית זך כתית למאור להעלות נר תמיד. באוהל מועד מחוץ לפרוכת, לפרוכת אשר על העדות יערוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר לפני אדוני, חוקת עולם לדורותם את בני ישראל. ואתה אקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו מתוך בני ישראל לכהנו לי, אהרון נדב ואביהו אלעזר ואיתמר בני אהרון. ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך לכבוד ולתפארת. ואתה תדבר אל כל חכמי לב אשר מילאתי ברוח חוכמה, ועשו את בגדי אהרון הקדשו לכהנו לי. ואלה הבגדים אשר יעשו, חושן ואפוד ומעיל, וכתונת, תשבץ, מצנפת ואבנת. ועשו בגדי קודש לארון אחיך ולבניו לכהנו לי, והם יקחו את הזהב ואת התכלת ואת הארגמן ותולעת השני ואת השש. טוב, בואו נעצור כאן רגע. אחים יקרים, בואו ננסה להתבונן רק רגע במעשה המשכן. בונים משכן לקדוש ברוך הוא. בונים משכן לקדוש ברוך הוא. האם באמת אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא צריך בית? מה אתם אומרים? בעולם צריך בית? יש מקום שיכול להכיל? הרי הקדוש ברוך הוא נקרא המקום ירחם, המקום ינחם. מה זה המקום? הוא מקומו של העולם ואין העולם מקומו. שזה אומר כל העולם נמצא אצלו ולא הוא צריך את העולם. העולם יושב עליו. כל הגלקסיות, כל זה הנבוכדנצר הרשע אומר, וקולה כמה כלה. הכל לפניו כמו לה. לה זה גרגיר אבק. ראיתם פעם גרגיר אבק זז בשמש אחד כזה? בשביל הקדוש ברוך הוא, כל מה שאתם רואים, הגלקסיות, שביל החלב, שביל הביצים, שביל החלווה, מה שאתה רוצה, כל השבילים האלה, כולם כמו גרגיר של אבק אחד. זהו זה. אז מה, הקדוש ברוך הוא אומר, תבנה לי מקדש ועשו לי מקדש, מה זה הדבר הזה? ומבקש מכולם, חביבי, יאלו, ויקחו אליך, ודבר עם ישראל, ויקחו אליך, ויקחו לי תרומה, וכל איש אשר דאבל, בוא תקחו את תרומתי. בעולם צריך תרומה, מה אתם אומרים? מה זה הולך כאן? והכי יפה זה שבסוף, ועשו לי מקדש ושכנתי, לא בתוכו, בתוכם. אז אם הוא שוכן בתוכם, אז למה המקדש? תבנה לי בית שם, ואני אבוא אליך. אז אם הבניתי את הבית שם, חשבתם על זה? רבותיי, עשיית המקדש היא בשבילנו. כשאדם בונה מקדש, אז הוא בונה בתוך הלב שלו רצון להשראת שכינה. כל האדם זה הרצון. חוץ מרצון באדם אין כלום. תדעו לכם, כל הכוח המניע שבאדם זה הרצון שלו. אדם שאין לו רצון זה אדם מת. אנחנו פועלים על פי רצונות. ההבדל בין צדיק לרשע הוא אחד, נפש רשע עיוותה רע. מה זה עיוותה? רוצה. הוא מתאווה לרע. הצדיק מתאווה לטוב. הצדיק והרשע זה אותו בן אדם. אני בריאה וחברי בריאה, אני ואתה אותו דבר. השאלה למה אתה נחשף ולמה אני נחשף. נחשף, אני מדבר, לא משהו נחשף מן השון נחשף, אלא נחשף, כוסף, מתאווה, רוצה. אין הבדל בין צדיק לרשע. תכלס לקשורה האחרונה, רבותיי, אני חושב שום הבדל מצדיק לרשע. אתם יודעים מה הבדל מצדיק לרשע? אני אגיד לכם. הבדל מצדיק לרשע שהרשע מתרגל ליהנות מדברים אסורים, והצדיק מתרגל ליהנות מדברים מותרים. אבל התכלס, שתיהם נהנים. ואם כבר מתרגלים ליהנות, אז למה מתרגל ליהנות מאיסור? אני רוצה לשאול אתכם שאלה גדולה. מה יותר טעים, אוכל מתוק או אוכל חריף? תגיד לי, מה אני אשכנזי? מתוק, מה אתה טמבל? חריף, אח שלי, חריף, חריף, תביא. תן לאשכנזי חריף, קח אותו לאשפוז. לפעמים, יש אשכנזים אוכלים משהו, חריף, אתה אוכל, אתה מחפש איפה החריף נמצא כאילו. מנה זה אפילו, זה גם לא עבר ליד פלפל חריף. אם אתה נותן לו לאכול את החריף שאתה אוכל, הוא מת. מה קרה? מה קרה? מה יש לך? אתה נורמלית? בוא, זה אוכל אסלי, תהד לי. אני בשבת, אם אני לא אוכל חריף, לא יוצא לי אשן מהאוזניים, אני לא נראה מה אוכל. תהד לי, חריף, מה אתה? אי אפשר לאכול בלי חריף. אוכל מה? צריך שיהיה חריף. אשכנזי לעומתו עושה לך גפילטה פיש, קציצה לבנה, יש לה כיפה, גזר אחד יושב למעלה, עם כיפה, יש בפנים ג'ילה, הכל זז, אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו, דיברנו, לשון הרע, הכל זז.
אם ספרדי אוכל את זה, איך שזה נוקל לו בשפתיים, הוא בהשפוז. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אולי מישהו יגלה לי את הסוד. מה, יש מערכת עיכול אחרת לספרדי ולשכנזי? מה, זה יש לו מערכת עיכול נרושתה וזה יש לו פלסטיק? ממש לא. נשאר אתכם עוד שאלה. אחד לוקח, מוכן לשלם על כוסית וודקה 50 שקל. ואחד, גם אם תשלם לו, לא לוקח. אולי תסבירו לי רבותיי, זה טעים או לא טעים? זה טוב או לא טוב? דעו לכם רבותיי, אין בעולם שלנו כלום חוץ מהרגל. כל האדם זה הרגלים. אם תתרגל לאכול מתוק ולא תתרגל לחריף, אתה לא תוכל לראות חריף. אם תתרגל לחריף ולא תוכל ולא תתרגל למתוק, אתה לא תוכל לראות מתוק. אם אדם מתרגל לעשן סיגריה, אז הוא נהנה מהסיגריה. אחד שלא נתרגל לסיגריה, אז הוא נחנק מהסיגריה. אז מה, יש לו משהו אחר? לא. הכל עניין של הרגל. לשאול אתכם יותר מזה. תגידו לי אתם, אתה רואה עכשיו לוליין הולך על חבל דק. הוא הולך על זה, הוא יכול לעמוד על רגל אחת, שכאלה עושים פליק פלק על החבל, שכאלה מביאים חד אופן. זה נותן לך לנסוע פה ביבשה, אתה שובר את הראש שלך. הוא נוסע על זה עם זה על החבל, והוא לא נופל, אל תדאג. הוא גם יסגור את העיניים. תגיד לי, יש לו איברים אחרים משלך? מה, יש לו איזה איבר מיוחד שגורם לו ללכת על חבלים? מה, הוא עכביש? ממש לא. מה הוא עשה? התרגל. הוא מצא את האיזון, את השיווי משקל האמיתי שלו על החבל. אדם יכול להתרגל לכל דבר, שתדעו לכם, כל דבר אדם יכול להתרגל. השאלה כמה הוא רוצה להתרגל. כמה הוא מעוניין להתרגל, כמה הוא מעוניין להיכנס למערכת הזאת. דע לך אח שלי, אתה נהנה, אני נהנה. אתה התרגלת ליהנות מאיסור ואתה תקבל על זה עונש, אני התרגלתי ליהנות מהיתר וממצווה ואני אקבל על זה שכר. מה שאתה עושה אני עושה, אבל מה שאני עושה אתה לא עושה. מה שאתה עושה אני עושה, מה אתה עושה שאני לא עושה? אתה הולך לים, גם אני הולך לים. ההבדל בינינו רק שאני הולך לים, שיש שם מים ושמש וחול, ואתה הולך לים של בחורות. כן? ועל הים לקום 250 מכות, מכת בחורות. לשם הוא הולך. הרי אם בים הבנות לא יגיעו, אז אין סיכוי שהגברים יגיעו, כן? אצלנו הולכים לים, שם הולכים למקום אחר. אתה הולך לברכה, אני הולך לברכה. אותו עניין. אתה עושה עליי, יש גם אני, רק ההבדל שאתה עושה את זה בשבת, אני לא אעשה את זה בשבת. למה לעשות בשבת? אם אפשר לעשות במוצאי שבת או ביום אחר. למה צריך לעשות את עבירות? אתה נוסע באוטו, גם אני ביום, כל השבוע, חוץ משבת. מה משהו שאתה עושה שאני לא, אבל לי יש את מה שאין להם. לי יש שבת, עם הווי, עם תפילות, עם לימוד תורה, עם שירים על השולחן, עם משפחה מאוחדת, לא זה. איפה מומו? בכדורגל. מימי, היא הלכה לבלט. איפה אימא? איפה אבא? אבא רואה סרט ערבית, בלי חולצה, בלי מכנסיים, עם תחתונים, יושב ככה, כל השערות שלו פה, רואה סרט בערבית. איפה אימא? אצל השכנה. איזה בית ריק. כנס לבית של תורה, תסתכל איך נראה שולחן שבת שתעלף. רק מהאוכל, מריח של האוכל, אם אתה ברון, אתה מפיל אח שלי. אתה מבין מה הולך? שירים. אחדות. היה בבית כנסת, וואלה, הלך, חזן, הביא מהוואלה. כולם נפגשים, שבת שלום, שבת שלום. הולכים הביתה, אין מכוניות. אין פלאפון, אין חדשות, אין ישנות, אין כלום. האור נדלק לבד. נכבה לבד. הכל לבד. פלטה. אתה עולה במדרגות. איזה ריח, אתה נושם וזה סוחב אותך עד לדלת. חלות קריספי על הס... בוא תגיד לי, מה חסר? רק שב תאכל. אתה אוכל ואוכל ואוכל. אני אומר לכם, השיטה הכי טובה, מי שרוצה, אני אתן לו את המתכון. שבת, קח 5 סנטימטר מהשולחן, שבת שלך לא מגיע לשולחן, אל תעצור אח שלי. שקל אתה רואה פתאום הכפתור רב. מדושני עונג, ברוך השם, אוכלים. גם ארתזה, דדג, סלטים, ודג, ועוב, ובשר, וג'עלה, מעלה, אוכל פיצוחים, אוכל עוגות. גיד לי, מה אתה, בטט? כמו נה, אתה היפופוטם, מה אתה? כמה אתה אוכל? אתם יודעים מה יש בשבת? נשמה יתרה.
מה זה נשמה יתרה? אומר רשי, נותן הקדוש ברוך הוא לאדם נשמה יתרה כדי שלו כוח לאכול הרבה. נסה לאכול ביום חול מה שאתה אוכל משבת, נראה אותך. תאכל ביום ראשון בבוקר חמין. נסו את זה. אין מצב, אתה יכול לעשות את זה. שבת על הבוקר, אחשי, תספק צלחת חמין. איך זה? זה משהו אחר. רבותיי צריכים לדעת, כל חיינו בנויים על הרגל. אז למה להתרגל לרע? אם אפשר להתרגל לטוב. שמתרגלים להיות מאמרים, למה אתה נכנס למקום שאתה לא תדע לצאת ממנו? למה אתה הולך למקום שאתה צריך אחר כך שיעשו לך, ייקחו אותך לגמילות כאלה ואחרות? למה תתחיל עם סמים? למה תתחיל עם שתייה? למה תהיה שתיין, אלכוהוליסט, שתמרר את חיי אשתך ובני ביתך? למה לא להתרגל לדברים טובים? אדם שרגיל יום יום לקום לתפילה, אז הוא קם לתפילה כמו אריה. כמו אריה הוא קם. יש לו כבר שעון ביולוגי, הוא לא צריך שעון, הוא קם לבד. הרגל? אין יותר חזק ממנו בעולם. כשאדם מתרגל לטוב, תבח שמו לעד. הוא שונא את הרע, הוא אוהב השם שנאורה. הוא שונא את השכרות. הוא שונא את האימורים. הוא שונא את הסמים. הוא שונא את הבגידה. הוא אוהב את היושר. רבותי התורה בונה את האדם להיות ישר. צו את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך. אומרים גדולי האדמו"רים, קחו אליך. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, צו את בני ישראל ויקחו אליך. תגיד להם שימשכו לכיוון שלך ויקחו אליך. שיסתכלו ממך דוגמה. רבותי, דעו לכם אחד הדברים הכי גדולים שיש בעולם. אתם יודעים מה זה? מודל חיקוי. איזה מודל חיקוי יש לילדים ברחוב? שחקני כדור עגל, שחקני כדורסל, שחקנים בסרטים, שחקנים כאלה ואחרים. אנשים ריקים ופוחזים. מה יש מאחוריהם, תגיד לי? מה קרה לך? איזה סדר? הוא שחקן, שמעתי. מי האיש? מה מעשיו? מה חייו? יש לו יראת שמיים? יש לו אמונה בבורא? יש לו מידות, יש לו דרך ארץ, ממה הוא בנוי? לא, אין לי בעיה איתו. אח שלי, גם אני הייתי במקומו, הייתי כמור. מי שלא לומד תורה, מי שלא בונה את עצמו, את הנפש שלו, יהיה פרא אדם, כי הוא נולד כך. עיר פרא אדם יוולד. דבר אדם נולד, עיר פרא. ראיתם פעם עיר פרא? סוס פרא, ראיתם פעם? תנסו לעלות עליו. אתה יכול לעלות, אח שלי. שאלה איפה תנחת. אתה תעלה, אח שלי. אתה תראה את עצמך פתאום בזימבבואה. אין בעיה לעלות, בוא נראה אותך יורד. לעלות לא בעיה. עיר פרא אדם יוולד, כי יצר לב האדם רע מנעורה, משעה שננער לצאת ממאמו, הבן אדם פרא. מי יכוון אותו? מי ייתן לך כיוון אמיתי בחיים ליישר לך את הדרך, לתת לך מסלול? אין בעולם, לא קם גבר. קאוצ'רים, שמאוצ'רים, לכו הביתה. יש קאוצ'ר כמו זה? יש קאוצ'ר כמו משה רבנו? יש קאוצ'ר כמו הבורא שברא אותך, אח שלי, הוראות יצרן. אני שואל אותך שאלה, קנית ברצדס, בא לך מכונאי מהשכונה, ששוכב מתחת לאוטו, מרים את האוטו שלך על בלוקים בשכונה, אתה יודע, המכונאים של השטח, אני אומר לך, אח שלי, תשמע לי, עזוב מה החברה אומרת. אתה תשמע לו? איך יא אבא, זה מרצדס, מה אתה טמבל? אתה יודע כמה עולה פה מנוע? אתה צריך לבחור כליה בשביל לקבל מנוע פה. אתה יודע, אתה נורמלי? מה אתה מקשקש לי בסכת? אתה תשמע מה שהוא יגיד לך? תשמע, אל תקשיב להם, שים שמן כמו שאני אומר לך, שים שמן סויה. הנה מה אתה, טמבל אתה, מישהו יקשיב לו? באים לך טיפשים מטופשים בעולם, כל מיני משוגעים בכנסת, כל מיני מטורפים, מספרים לך איך לחיות. אח שלי, משה רבנו, בורא עולם, נתן לך תורה. כשאתה מגיע לעשות ברית לבן שלך, אתה מתקשר לרב. אולי תתקשר לליברמן, תשאל אותו מה לעשות. פו, על הרס, רסק. אותך אני אשאל, אותך אני אשאל איך לעשות ברית מילה לכלב אולי. זה בני אדם, הם דוגמה בשבילי, פוי! אנשים ששונאים את העם שלהם, מתעללים בכולם. אתם שמעתם את הבדיחה שהוא אמר אתמול? איזה יפה זה לעשות את זה, זה מטורף, אני אומר לכם, זה אומנות אבל. באמת, בקטע הזה אני מצדיע לו, זה אומנות. זה פשוט כמו אמן רשע, זה לא להאמין. אמר, אומרת, אין מישהו שבעולם יודע לספר את לשון הרע כמו אמן. ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין מדינות מלכותיך, שרדתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. אומרים לך, זה על מסכת מגילה. מה זה אמן אומר? עם אחד מפוזר ומפורד בכל מדינות מלכותיך, ורדתי המלך אינם עושים. אומר לו, אדוני המלך, אתה יודע איזה עם זה? הם דתי המלך לא עושים, יש להם שי פאי. למה אתה לא עובד היום? שי, שבת היום. למה אתה לא עובד היום? פאי, פסח היום. כל הזמן יש להם חגים, שבתות.
הם מתפללים, דוסים, דוסים, ממש כמו אמן. הם לא עושים צבא, הם לא עושים התעמלות, הם לא עושים ספורט, הם לא... עזוב, הם לא שווים. למלך אין שווה להניחה. אברהם אומרת, אמר לו אמן לאחשוורוש, תקשיב טוב. העם הזה, אם יבוא גוי, אם יבוא זבוב, ויפול בתוך הכוס שלך, אדוני המלך, ייפול כוס בתוך כוס של יהודי, זבוב, מה הדין? תשאל את היהודי מה הדין, הוא יגיד לך, תוציא את הזבוב, שתה את היין. אבל אם אדוני המלך ייגע בכוס יין של יהודי, אתה יודע מה יעשו? צריך לשפוך אותו, כי זה יין נסך. אסור אפילו למכור את זה. זה אסור בהנאה. אתה יותר גרוע מזבוב, אדוני אחשוורוש. רבותיי, תשמעו את ההמן של הדור שלנו, ליבר המן. תשמעו מה אומר ליבר המן. הוא אמר ככה. הוא אמר, ממש כואב לי על עליית מחירים. אבל תדעו לכם שזה רק בגלל החרדים. איך עוד פעם אנחנו בגלל אלוהים? עוד פעם אנחנו. אנחנו חיים גם מזג האוויר. כל אנחנו. מה עכשיו? מה עכשיו עשינו? הם לא עובדים, הם לא בשביל זה, הם לא זה, בגלל זה אין תוצרת עבודה, אז בגללם הכל עולה. נתת לערבים 53 מיליארד, זה לא בגללם. אתם יודעים מה זה 53 מיליארד? אפשר להתרחץ עם זה 40 שנה, זה רק ירד עליך, זה לא נגמר. אתם יודעים, אתם יכולים להבין על מה אני מדבר איתם, אז זה מטורף, לתת למחבלים כסף, והם מנהלים את הממשלה. רבותיי, היום כולם יודעים שמי שמנהל את הממשלה זה האח בראש הזה. הוא מנהל את הכל. רבותיי, אח בראש אחד עומד, עושה שריר אחד, כולם זזים. וואלה, אני מברך את הממשלה. לא, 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 מה אתה רוצה? כך, כך, הכל בסדר. איזה יופי. מחמוד הבאס, מחמוד הבוס, הוא אבא לבית. מישהו יכול לדבר איתו מילה? לא! רבותיי, אתם לא מבינים מה הולך כאן, זה פשוט מטורף. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. יש מסלול אחד. יש מסלול אחד שמי שהולך איתו, הוא מצליח. יש הוראות יצרן. יש בעל הבית. הלא הוא אביך, קניך, הוא עשיך ויכונניך. שאנחנו נלמד לקחת לנו מודלים לחיקוי אמיתיים. מודלים לחיקוי. ילד קטן שיש לו מודל חיקוי, גויים, שחקני כדורגל, שטויות והבלים, אל תתפלא איך הוא יצמח. ילד שגודל בתוך בית ומאז שהוא תינוק, שמים לו תמונות של רבנים וגדולי תורה מול העיניים שלו. רבי יהושע בן לוי אומר התנא באבות, אשרי יולדתו. מה אשרי יולדתו? אומרים חז"ל שרבי יהושע בן לוי, אמא שלו כשהיא הייתה בהיריון, הייתה הולכת לבית המדרש ויושבת. שהתינוק בבטן ישמע דברי תורה. ואחרי שהוא נולד, הייתה מביאה את העגלה שלו, שם אותה כל היום בבית מדרש, ישמע דברי תורה. מה ישמע התינוק? האוזניים שלו קולטות קדושה. שיגדל טהור. שילדים שאימא בבטן שלהם, שהוא בבטן וחושבים שהאימא חושבת, מה הוא בבטן, מבין משהו? אין לכם מושג כמה הוא מבין. אמא רואה סרט בטלוויזיה של רצח, התינוק מתפעל מזה. אתה תתפלא שהבן שלך יהיה רוצח, חלילה. רואה גנבות, רואה אונס, רואה דברים של סמים. התינוק מתפעל מזה. קל וחומר כשהוא נולד, שמראים לו שטויות. מה אתה מצפה שיקרה? מה הוא רואה מגיל קטן? איזה סרטים? מה עובר לו בשכל? מה עובר לו בגולגולת? ספר לי אתה. צו את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך, ויקחו אליך, שיסתכלו דוגמה משה רבנו. מגיל קטן שם לו תמונות של גדולי תורה. תן לו מודלים לחיקוי אמיתיים. בבית איזה תמונות יהיה של גדולי תורה? תלמידי חכמים, הילד יראה, והיו עיניך רואות את מוריך. וואו, כזה הוא רוצה להיות, כזה ראה וקדש. מה יגדל הילד? מה יראה בחיים שלו? כל אחד מאיתם צריך שיהיה לו מודל לחיקוי. אנשים מתפעלים, עם מי אתה מתפעל? הרב יגאל כהן, השם ישמור אותו, התקשר אליי ביום חמישי, אומר לי, הרב, יש לי חתונה של הבת שלי, אני רוצה שתגיע ביום שני. אמרתי לו בשמחה. הייתי שם בחתונה אתמול. ממש, קידוש השם גדול. קדתי איתו ביחד עם הרב זמיר קצת, אחי הרב דניאל הגיע, רקדנו קצת והלכתי. אבל אני אגיד לכם, זה פלא פלאות של העולם. יודעים, אני לא ראיתי, אך הבן שלי אומר, אני אומר לה, אבא, לא ראיתי, אמרתי לו, לא. הוא אומר, נכנס אייל גולן לחתונה, כולם רצו אחריו, כי הוא יכנס איזה גדול דור. מה העניין?
ממה נבהלת? תתפעל מגדולי תורה, מה אתה משתגע? אז הוא יודע לשיר, חזק וברוך. אתה משווה את זה לאחד שלומד תורה, לגדול תורה, לתלמידי חכמים, אברך קטן, איזה אדם ש... מה הרעש? מה השיגעון? מה האלילות שאנשים עושים מלילים מבני אדם, כי הוא יודע לשיר, כי הוא יודע לשחק? בסדר! שיחזור בתשובה הלוואי, שיתחזקו כולם. אבל מזה, מה השיגעונות האלה, רבותיי? מודל חיקוי זה גדולי תורה. מודל חיקוי זה אנשים שעוסקים בתורה, שבמצוות שיש להם מידות, יש להם דרך אחרת, שלומדים מוסר, שיודעים להתנהל, שיודעים להתנהג, שיודעים לעמוד בלחצים, שיודעים להתחבר למי שאמר והיה עולם, ולחבר גם את העולם למי שאמר והיה עולם. יודעים לתת לכל יהודי מענה, לשבת איתו, לדבר איתו, לעודד אותו, לטפוח לו על השכם, לתת לו טיפים לחיים, להגיד לו, אח שלי, שמע, זה לא כדאי לך לעשות. שמע, את זה לא, אל תעשה. את זה כן תעשה. מה תחליץ לנו בחיים? מה, ללכת, לאכול, לשתות, לטייל? מה, תגידו לי, מה נשאר מכל זה? אני רוצה לדעת, מה נשאר מכל השטויות הללו? וואו, איזה אולם, וואו, איזה סטייק. מה נשאר מהסטייק? משהו בתוך הבטן שלך, ואני לא רוצה להגיד לך מה היה אחרי זה. כמו שנשאר באולם והחתול אכל בחוץ, והחתולים גם שמחו, אמרו נברך שאכלנו משלו, או שהוא נרכב בפח האשפה, או שהתולעים אכלו אותו, אין יותר מדי. מה, תגידו לי, מה יש בעולם הזה? לעולם הזה אין תכלית הרי ללא תורה. ועשו לי מקדש ושכנתי לא בתוכו, בורא עולם לא רוצה לשכון בתוך המשכן. אנשים ישירו את הקדוש ברוך הוא במשכן וילכו הביתה. ישירו את הקדוש ברוך הוא בבית הכנסת וילכו הביתה. הלו, שתולים בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו. אתה פה נכנסת, אתה יוצא עם זה, זה פורח אצלך בתוך הראש. אתה גדל עם זה, אתה הולך הביתה כחוי עם אחרים דברים. אני לוקח איתי את הבית כנסת, את הקדושה שבאתי לה. אני לוקח איתי את קריאת התורה, מה המסר שלמדתי מקריאת התורה השבת? מה למדתי? מה למדתי מההפטרה של פרשת השבוע הזאת? מה למדתי? מה ההלכה שהרב אמר בית הכנסת לפני תנדב ואליהו, איזה הלכה? איך אני לוקח את זה איתי ליום יום שלי? לחיות את ההלכה. הליכות עולם, לא אל תקריא הליכות אלא הלכות, כל השונה הלכות בכל יום. מובטח שהוא בן עולם. מה זה שונה? שני הלכות כל יום. יש לו הלכות, הוא לומד, הוא יודע איך להתנהג, הוא יודע מה מותר ומה אסור. שאנשים מסכנים לא יודעים. לא בגלל שהם טיפשים, כי הם לא לומדים. לא תלמד, לא תדע, זה משוואה פשוטה, אי אפשר לדעת בלי ללמוד. כל ידיעה שיש בעולם צריכים ללמוד. אין ידיעה בלא לימוד. לא תלמד הלכות שבת, לא תדע מה מותר ומה אסור. יש אנשים תקועים בשבת, מה אסור? להדליק אש. יותר מזה הוא לא יודע. מה ככה, אני לא מדליק אש בשבת. אני מדליק אור, אני נוסע, אני לא מדליק אש. הוא לא מדליק אש. זה השבת שלך? אני רוצה רק לגלות לכם סוד, שהרבה לא יודעים אותו, מי שלא לומד אז לא יודע, שיש דעה בגמרא, דעת רבי יוסי, שהבערה זה המלאכה הכי קלה במלאכות שבת. אין יותר קלה ממנה. הבערה זה המלאכה היחידה לפי דעת רבי יוסי, אולי לא הפסק להלכה. רבי יוסי מקשה, הוא שואל, גמרא שואלת, למה כתוב, לא תעשה כל מלאכה? כל מלאכה זה כל המלאכות. כל המלאכות בכלל, כולה, כל מלאכה, כל המתת מלאכות שבנו עם את המשכן, אסורות בשבת. אחר כך כתור, לא תבערו אש בכל משבותיך, אבל אמרת כל מלאכה, זה כולל לא תבערו אש. אם אתה רוצה לפרט, תתחיל לפרט את כולם. אם אתה לא מפרט, תפרט אף אחד. למה פרטה התורה לא תבערו אש? אני מקדים את המאוחר, עוד מעט אנחנו מתקרבים, תצווה, כי תיסע ויקל, ויקל, שם אנחנו נראה, ויקל בושת כל הדת בין ישראל ואומר להם, לדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם, ששת ימים תעשה מנחה. וביום השביעים יהיה לכם קודש, שבת, שבתון לאדוני, כל העושה במלאכה יומת. לא תבערו אש בכל משבותיכם ביום השבת. אמרת שמלאכה אסור לעשות. מה אמרת לו תבערו יש? מחלוקת בגמרא שני דעות. האם עברה ללאו יצאת או עברה לחלק יצאת? מה זה אומר עברה ללאו יצאת? רבי יוסי אומר עברה בא להגיד שכל ה-38 מלאכות האחרות, 39 בשבת, 38 מלאכות בשבת יש עליהם קראת וסקילה, ולאו יש לה, ואילו מלאכת עברה רק לאו בלבד. אין על זה מוות, אין סקילה. יש על זה רק 39 מלכות. שמעתם? לא יודע. אמנם לא נפסקה להלכה. אבל דעו לכם שדווקא הבערה היא, יש דעה שהיא הנמוכה שבכולן. אני לא מדליק אש בשבת. חזק וברוך תהיה. מה זה?
אין להם שאר מלאכות? בורר, תוכן, לש, מקים, מחבס, מה עם זה? הוא לא יודע. מה, יש דבר כזה, אחי? אוהו! אנחנו יושבים, לומדים טור שולחן ערוך יום ולילה. לומדים גמרא מסכת שבת וטור שולחן ערוך. סימן שין יוד חטא הלכות בישול ושין יוד דת הלכות בורר ושין חף הלכות שחיטה. בנה דינים ודינים ודינים ודינים. וואו, וכמה בית יוסף וראשונים ואחרונים ואחראה להלכה. קוצו של יוד. קוצו של יוד מפריד בין מותר לאסור. אם אדם לא ילמד, איך ידע? אין בור ירא חטא ולא עם הארץ חסיד. אתה רוצה להשתלם? אתם יודעים מה מצחיק אותי? אני הולך ברחוב. לך תצטיין! לך תשתלם! וואה! איזה עידוד! מה קרה לך? מה אתה כל... אני שומע אנשים לפעמים מדברים. קרה לך, אחי, מה אתה... לך תבלו את החיים שלך. אתה כל החיים שלך תהיה טמבל, אתה יהיה 5,000, 6,000, 7,000. לך, תלמד משהו. זה מזכיר לי סיפור, פעם היה פה ביהוד אחד, קראו לו אבי. היה מגיע פה לשיעורים, אז יום אחד אמרתי לו, באותו תקופה, אני בדיוק קניתי את הדירה שאני גר בה היום בפתח תקווה. אז אמרתי לו, בוא נלך שם, נעשה סיבוב, נראה מה קורה עם הבנייה. רוצה לראות את ההתקדמות? קפצתי שם. אז הגענו לשם, אז פתאום, ככה שאנחנו למטה, מישהו פוגש את אבי, חבר ילדות. אבי, מה העניינים אחי כפר עליך? מה העניינים? תופף לו על הגב. הלאה, ברוך השם. נו, אבי, מה? נשוי? כן. לא, ומה אתה עובד? לא, הלך לעבודה, השתבח שמו לעד. השם סידר לי, אני נהג מסעית של האופסה של הזבל. 3-4 שעות ביום, אח שלי חבילה, כל היום בטן גב. לא אכפת לי מכלום. מה? התחזקת? אמרו לו, כן, אתה יודע, אני עם הרב, אני מתחזק, תחיל לשמור שבת, להניח תפילין. מה איתך? שאל לך, אתה יודע מי הסבא שלי? מי שאל אותך על סבא שלך? שאל אותך, מה איתך? אתה יודע מי הסבא שלי? מלך זולו. אכפת לי מי הסבא שלך? שאלתי אותך עליך, מי היה סבא שלי? סבא שלי היה רב. תתעורר! אני מהצד שומע, ואני כבר מכין לו איזה דייסה כדי לבשל לו את המוח שלו, והוא אומר לו, אבי, זה מה שאתה עובד? הוא אומר לו, כן. אבי, תתעורר, אבי! מה? אומר לו, אני עובד שתי עבודות. אחד, מסיים, מתחיל לשנייה, מצאת החמה, מצאת הנשמה, אבל וואלה, מגיע הביתה בפורק, אבל אח שלי, אני מכין כבר דירה, ולא מתחתן עד שמביא לבית אישה, לתוך בית שלנו! ממש, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכה. טבח שמו לעד, איזה צדיק. אמרתי לו, סלח לי, אבל מה איתך? תפילין, שבת. אתה יודע מי הסבא שלי? אמרתי לו, תשמע, עם כל הכבוד, זה סבא שלך, אבל מה איתך? סבא שלי היה רב. אמרתי לו, סבא של אבי היה מיליארדר. אמרתי לו, מה אתה אומר? מה, סבא שלו היה מיליארדר, מה איתו? מה איתך, אבל? כשזה מגיע לתורה, סבא שלי היה, סבא שלי היה זה. האוכל ברחובות, הוא אוכל מהפחים, סבא שלי היה מיליונר. מה זה עושה לך? יש לך חורים במכנסיים, אין לך מה לאכול, אין לך איפה לישון. סבא שלי היה מיליונר, ממש מעודד. זה לא נורמלי. זה פשוט לא נורמלי. תדעו לכם, יהודי לא ידע מה הוא שווה, הוא בבעיה. לך תצטיין, אני אומר לך, אני רואה אנשים לפעמים בגיל 45. עוד מעט הוא בן 50, הלו. עוד הרב, מה אתה אומר? מה? הוא עובד, מרוויח, 12,000-13,000 בחודש. הרב, אני הולך לרשם ללימודים של 3 שנים. לימודים? בוא הנה מה אתה... גמרת בית ספר, עכשיו. מה זה, כיתה א', כיתה ד', איזה כיתה יש בגיל שלך? סגרו את הכיתות, אחי. איפה אתה הולך? אני, לא, הרב, נמאס לי, אני רוצה להתקדם בחיים. מה אתה מתקדם? אתה מתקדם לסגול להם, מה אתה מתקדם בחיים? אתה מתקדם לכיוון אחד אח שלי. יש כיוון אחד, אתה מתקדם? זה אתה יודע לאן? פותחים, מכניסים, סוגרים, פאי! לאן אתה מתקדם? לא, אני רוצה להתקדם. כמה עולה לימודים? 20,000! הוא הולך ללמוד 4 שנים. הוא בן 45, הוא יגמור בגיל 50 ללמוד. מה אחר כך? וואה, אחר כך! זהו, זהו מה? תראו כמה אדם מוכן ללמוד,
בשביל משהו מדומיין, מי יודע אם יהיה לך עבודה באותו תחום או לא, אתם כמה אני מכיר שלמדו ולא קיבלו כלום. יש כאלה עשו בגרות, עובדים בזבל. יש לו בגרות בזבל. מה צריך בגרות בזבל? צריך בגרות, אחי. פיצעי בגרות גם לי היה. אתה מדבר עם בן אדם לבוא ללמוד תורה? אני לא אבין, זה לא בשבילי, אני לא יכול, אין לי... אין לי את הקטע של הישיבה, אחי, אני לא יכול לשבת, אני לא יכול לשבת. אני לא מסוגל, לא בשבילי, לא פנוי, לא מנוי, לא קנוי, לא. תפסיק בבל את המוח. אתה חייב ללמוד תורה, אח שלי. תגיד לשמיים, אתה תראה מה זה ערך של לימוד תורה, מה זה ערך של שבת. לא יהיה לך גם שערות לקרוע אותם. אתה מבין מה אני מדבר איתך? גם שערות לקרוע לא יהיה לך. תדעו לכם, יהודי שלא מעריך את המציאות שלו, לא יודע להעריך את המהות שלו, הוא לא שווה גרוש. אתם חושבים שאני אצחק? אני לא צוחק. שואל אתכם שאלה, אתה יהודי, ומה זה אומר? מה ככה, אני יהודי? תגיד פעם אחת ליהודי, גוי. מי אמר אתה גוי? ממה אני בא לדעת? גוי. אח שלי, גוי לא שומר שבת? ואתה לא שומר שבת. מה ההבדל? גוי לא שומר שבת ואתה לא שומר שבת. גוי לא שומר שבת, אין לו עבירה? אתה יודע גרוע ממנו, הוא שלא שומר שבת, הוא אם ישמור שבת הוא מקבל עונש. גוי ששבת חייב מיתה, אתה שלא שומר שבת יש לך עונש. מי יותר טוב? ספר לי. מה עושה אותך יהודי? עשו לי ברית. גם למוחמד עשו ברית. לא הבנתי. נוצרים היום עושים ברית, כולם עושים ברית. מה? ספר לי. מה הופך אותך ליהודי? מה מיוחד ביהודי? היום זה ישראלים. צבר. צעיר בריא ורענן. שו צבר ימזרו. מה זה צבר? מביא את זה בלבד, עמד הסברס. מה זה בלבולי מוח האלה? מכניסים לנו קשקושים במוח. צבר. שכאלה בכלל. מבולבלים על כל המוח שלהם. אין להם מושג מה זה יהודי. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. בן אדם הולך ברחוב, יש לו בכיס, יעלום ששווה 500 מיליון דולר. תראו איזה מחיר לקחתי, 500 מיליון דולר. אבל הוא לא מבין ביהלומים, והוא בטוח שזה חתיכת זכוכית. הוא עשיר או עני? הוא כלום. כי הוא לא יודע מה יש לו ביד. הוא פשוט יחליף את זה גם על גוגו. מי שלא יודע מה שיש לו ביד, הוא לא שווה גרוש. אחד שלא יודע להעריך את מה שיש לו, חבל על הזמן שלו. אספר לכם סיפור. יש, היה רב אחד, קראו לו הרב, קראו יזביר את העלו ושלום, הוא היה גאון עצום, והוא מספר שהיה לו קושייה גדולה, על התנא בבאבות. התנא בבאבות אומר, חביבים ישראל, חביב אדם שנברא בצלם. חביב אדם שנברא בצלם. אדם בצלם, אלוהים ברא את האדם, אז אדם יש לו חביבות. חביבים ישראל שנקראו בנים למקום, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום, חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום. הוא שואל, אני לא הבנתי אף פעם, מה התנא מוסיף? אמרת חביבים ישראל שנקראו בנים למקום, שנאמר בנים אתם לאדוני אלוהיכם. יופי, הבנתי, אז אנחנו חביבים, אנחנו... העולם קורא לנו בנים, וואו! בני בכורי ישראל! איזה יופי! אז זה חביבות! מה זה ההמשך? בשביל מה המשכת? חיבה יתרה נודעת להם. לא הבנתי. הוא אומר, לא הבנתי, לא היה לי, היה לי קושייה שנים, לא הבנתי. הוא אומר, אבל אחרי שקרה לי איזה מעשה, על ידי המעשה הזה הבנתי. מה היה? הוא אומר, הימים... היו ימים שלפני מלחמת העולם השנייה, ריח של אבק שריפה באוויר, מריחים מלחמה. ומה קרה? פתאום לפני המלחמה ככה, מגיע אצלו איזה יהודי אחד מבוגר, יהודי ישיש, כן? או שלום עליכם רב יהודי, בושב, שתה, כבוד הרב, אני רציתי לבקש ממך משהו. אני לא מצאתי אף בן אדם נאמן שאוכל לסמוך עליו כמוך. דע לך, אני מריח את המלחמה באוויר. את הבן, כבר מזמן איבדתי את תקוותיו ואת המשפחה שלי. אין לי אף אחד, אני פה לבד. יש לי הרבה הרבה כסף בבנקים בשוויץ. יש לי פה את המסמכים. אומר, אני מרגיש שקיצי כבר קרב. לכן אני רוצה שהרב... יקבל על עצמו לשמור על זה, ואין אדם נאמן עליי כמו הרב, שימצא מישהו מהמשפחה, יעביר לו את זה. שמחה. הרב לקח את המסמכים, שם אותם אצלו, 25 שנה עוברים, והוא לא מוצא אף אחד שקשור למשפחה הזאת. בבנק יש 250 מיליון דולר. אפשר לעשות עם זה שבת. נכון?
השבוע מישהו הרוויח 50 מיליון, כל המדינה רגשה ורעשה. 50 מיליון, לא, נשאר לו 50, עשו לו, המדינה גם מזה עושה מעשרות. הם זקים את הרבים, ברוך השם. אין משהו שהם לא לוקחים, טוב שהם לוקחים לנו גם עין אחת. זה מזל, עוד השאירו. אבל זה משהו, טוב, הוא הרוויח. אז הוא מחפש את הבן אדם, 25 שנה, לא מצא אף אחד, הוא כבר שכח מזה. יום אחד אומר, אני נוסע ברכבת, ומשמיים מתיישב לידי בן אדם, ירחם השם ישמור ויציל. הריח שיוצא ממנו זה הקדוש ברוך הוא יעזור. הוא לא התקלח מהשמיטה שעברה. הוא שם את היד על השערות, הוא לא יכול להוציא, זה נדבק. אין. הבגדים שלו קרועי. יש לו איזה תרמיל קרוע ומרועה, אין בפנים כלום. בקיצור, אדם נראה, אין, הכי מפחיד בעולם, הכי מסכן שיכול להיות. והוא, כבוד הרב, מה יהיה? שנים של סבל, איסורים. אני לא יודע מה לעשות בחיים שלי. אין לי כסף, לא יודע איפה לישון הלילה, לא איפה לישון מחר. ימים לפעמים ימים שלא בא אפילו טיפת אוכל לפי. אני עובר חיים קשים. הוא מתחיל צבר רב מעודד אותו, השם יעזור. כשמע, בעזרת השם, לך תדע, השם פתאום יכול להתהפך הגלגל. הוא לא ידע כמה מהר הגלגל להתהפך. והרב מעודד אותו, הוא אומר לו, כן, הרב, אתה יודע, אבא שלי היה איש טוב, איש זה, שנים לא ראיתי אותו, כבר אולי זה 25, 28 שנה לא פגשתי את אבא שלי, ואבא שלי, קראו לו זה וזה, הוא היה גר... לא קראו לאבא שלך? הוא שומע את אותו שם של אותו שדפק לו בדלת. רגע, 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 מי זה אבא שלך? איפה הוא גר? נותן לו כתובת מדויקת, זה זה. תראה לי תעודת זהות. אולי זה הבן שלו. אמרו, בוא, תקשיב, תקשיב טוב. בוא, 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 תקשיב טוב, שלא תתעלף לי פה, בוא. אתם יודעים, פעם היה זה מישהו, וזה עני, רוויח בלוטו. אז רצו לבשר לו, שרוויח בלוטו. אבל פחדו, שאם יבשרו שרוויח בלוטו כזה סכום, הוא יקבל שבץ לב. אז דיברו עם זה עורך דין, שילך לבשר לו, שרוויח בלוטו, שידבר איתו, וישלמו לו חלק מהכסף. אז עורך דין אמר עליי. אז הוא הלך, דפק לו בדלת, אמר לו, תגיד לי, מה שלומך, איך אתה מרגיש? תגיד לי, אם היו אומרים לך שהרווחת 100,000 בלוטו, מה היית עושה? הייתי לוקח, משתמש, מה אני צריך בגיל שלי? 50,000, שם חכה לילדים שלי. אם היית הרוויח מיליון, מיליון, אז היית, אתה יודע, גם עוזר קצת לישיבות, קצת זה, גם עוד אנשים מסביב. ואם היו אומרים לך שהרווחת 50 מיליון, אמר לו, אני מילה שלי, נשבע לך, אבל אם הבאתי 50 מיליון, תן לך חצי. העורך דין נפל מת. הוא בא להציל אותו, הוא נפל בעצמו. זה אומר עכשיו, מה אני אומר לו? מה אני אומר לו? בוא, בוא, תתקלח. אני אקנה לך בגדים עליי. עליי. שם כסף. קנה לו בגדים, סידר אותו. לא, תקשיב טוב. בואי תהיה הביתה. יש לי הפתעה בשבילך. אבא שלך ישאיר לך מכתב. אבא שלי! אצלך? כן, בוא. נושאים ברכבת, מגיעים הביתה, רבותיהם, מוציא לו את המסמכים, אומר לו, סע לשוויץ. חכה שלך מפתעה. אתה מגיע לשוויץ, אומרים לו, אדוני, חשב, בטח אבא שלו השאיר לו איזה 300 שקל, אני יודע מה, 10,000 שקל, אני יודע מה יעשה עם זה. אומרים לו, אדוני, 250 מיליון דולר. איך סוברים את זה? מה אני קונה? נראה לי, אני אקנה שוקו. 250, אתה תקנה את המפעל של השוקו, תקנה אותו בשביל, ככה, בשביל, אתה יודע, בשביל הטיולים של הילדים, מלחמניה, תקנה שיהיה לך. אתם יודעים למה אני מדבר, זה מטורף. בקיצור, הרב אומר לתלמידים שעכשיו אני הבנתי את המשנה הזאת. תגידו לי, באותם 25 שנה, שואל הרב קרויזביט את תלמידם, באותם 25 שנה, מה היה האיש, עשיר הוא אני? אתם אומרים לו, עשיר? מה, היה לו 250 דולר בבנק? הוא רק לא ידע להם. אמר לה, הרב, אמנם טעיתם. הוא היה עני. כי מי שיש לו 250 מיליון דולר, והוא לא יודע שיש לו 250 מיליון דולר, הוא עני. רק כשהוא יודע, אז הוא נהיה עשיר. שמת לב מתי הוא התחיל לאכול ולהתלבש ולקנות? כשהוא ידע שיש לו. לפני זה הוא לא ידע, אז הוא היה עני. הוא אומר, עכשיו אני הבנתי. אתה יודע מתי יהודי שווה משהו? מתי בנים אתם למקום, חביבי ישראל שקראו לי בנים למקום?
בנים אתם יושבים לכם מתי? חיבה יתרה נודעת להם, שאתה יודע מה זה יהודי, מה השווי של יהודי, מה הערך של יהודי, מה הערך של תפילה, מה הערך של לימוד תורה, מה הערך של הנשמה שלך, שימו לב אל הנשמה, מה חשבת שתיקח איתך לקבר? תגיד לי, ספר לי אתה, ראית פעם מישהו מכניס גלשן לקבר? עוד לא ראיתי אותו. סקטים, לאן הוא עשה? מכשיר קשר, למי התקשר? ספרו לי, אחד לקח איתו לפה, היה אחד, זה אדם חוסן. מה? ספרו לי, מה הוא ייקח? מה יכול לקחת? תלבוש את החידה אח שלי, כולם מתלבשים אותו דבר, אחד, אסור לבוא עם ליווייס, לא מרשים. אין? אסור לבוא עם שרשרת חי, זה נוגד את האמת, זה חי, זה נוגד את האמת, זה חי נגד מת. זה לא הולך. מה תיקח? טבעת? לא מתאים, תולעים זה מפריע להם לאכול. ספר לי, מה אתה יכול? אייפון? זה מפריע את מנוחת השכנים. אי אפשר לקחת כלום, אח שלי. הערום באתי, אומר איוב, והערום אשוב שמה. נולדת ערום? אתה תמות ערום. שום דבר, אח שלי. אדם נולד עם ידיים סגורות. אתם יודעים מה אומר? אני אכבוש את כל העולם. כולם מתים, ידיים פתוחות. וואלה, אח שלי. לא הצלחתי. ניסיתי. אז זוהר הקדוש אומר. והרשעים קיים נגרש, אשר רפש יגרשו מימיו. אתם יודעים מה זה? אומר הזוהר, כל רשע שמגיע לעולם הזה, סמוך על החוק. איזה החוק? עוד מה תהיה מחוק. החוק. סמוך על החוק. מה? על אני? הרי לכולם מה זה? אתה תראה מה אני אעשה. אוקיי. למה זה דומה? אומר לגלי הים. גלים בים. כל גל שבא אומר הזוהר, אומר, מסתכל על תל אביב ואומר, בנה, מה זה העיר הזאת פה באמצע הדרך שלנו? צריך לקחת אותה. זה שלנו השטח. כמו הערבים. כל שלהם. בא הגל, עושה ככה, עולה, אני אשטוף את תל אביב. אבל יש חוק, אתם יודעים מה החוק? כתוב בפסוק, חול שם גבול לים, גבול שמתה בל יעבורון, בל ישובו נכסות הארץ. ברור, עולם שם שם מפורש כביכול על החול, והוא לא מרשה לגלים לעבור. שהגל עשה ככה, מגיע לחוף, אתם יודעים מה שומעים בחוף? בלונים. החול השכיב אותו, בעגל הבא. מה, תן לי, טמבל, אבל לפניך הוא לא יצדר. זה אתה, זה דפוק, הוא לא יודע לעבוד. תראה אותי. עוד בלונים. הבא בתור. עוד בלונים. חבר'ה, מי בריאת העולם עד היום? בלונים, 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 ושום גל לא עוצר להגיד. בואי נה, היו לפני כבר 7 מיליארד גלים, אבל לא הצליח. טמבל, גם אתה לא תצליח. רבותיי, אני אמרתי לכם כבר, יום העצמאות מתקרב, יורים זיקוקים במדינת ישראל. מיליונים משקיעים על הקשקוש הזה. די, ראינו, חלס. תעזרו בכסף הזה לאנשים שאין להם מה לאכול. היום יש תווית, קוראים לו הומלס. מה זה הומלס? זה בן אדם כמוני וכמוך. מסכן, מה שמת עליו תווית? כאילו, הומלס. יש חתול, יש עכבר, יש הומלס. מה זה הקשקוש הזה? זה בן אדם שאין לו מה לישון. אתם יודעים כמה אנשים מתו השנה רק מקביעות, מקור, מקביעות קור, מהיפותרמיה ברחובות שישנו על ספסלים? יש לכם מושג? יש כאלה אפילו שישנו מתחת לגגות של בתים בחצרות, מתו מהיפותרמיה? מישהו עשה מזה רעש? שמעתם מזה רעש בתקשורת? מישהו מדבר על זה? מי מעניינים? אם כלב יידרס ברצליה פיתוח, יכול להיות שיהיה רעש בתקשורת, זה יכול להיות בעיה, כן. אבל מישהו מת? זה מת. מה זה הומלס? למה המדינה דואגת לו? אבל אתם יודעים, חשש הזיקוק יוצא, אתם שומעים, וואו, איזה רעש הוא יצא. הוא הגיע למעלה, איזה אורות שלי, וואו, כוכבים, מזלות, שמש וירח. ואחרי שנייה, כלום, דורק את התשן כזה, זז לצדדים, ולא נשאר כלום. הרשע, כי הוא יוצא עם הרבה רעש, וואו, מנורות, פליקרים זזים. ואחרי זה, מת, אבו, מי זוכר את זוהר הרגוב? זוכרים אותו? המלך קראו לו. לא היה שנייה אחת ברדיו שלא שמעו אותו. הפרח בגני, הפרח אצל דודה שלי, עד תשאל איפה הפרח, עד עכשיו לא מוצאים אותו. איפה הוא? הוא התאבד בכלא! אתם יודעים איזה עשיר הוא היה? אבל הוא היה מסומם! אבל הוא גמר את החיים שלו, כי לא היה לו תורה!
אז מה שווה, תגידו לי, מה שווה החיים האלה? שמישהו יספר לי. חיים בלא קו ולא מסלול, תראו את הרב אורי זוהר. תסתכלו, אחד שהצליח, זרק את כל הקשקושים. תסתכלו מה זה בן אדם. תסתכלו לאן הוא נסק. תראו איזה גדול דור הוא נהיה היום. גדול דור, במלוא מובן המילה, תלמיד חכם עצום. לומד 18 שעות ביממה. אברכים, אברכים חרדים שגדלו בבית חרדי, הוא לומד עם 3 חברותות. שואלים אותו למה? שואלים אותם למה אתם לומדים 3? אומרים, אנחנו לא יכולים. הוא לומד בלי הפסקה, ואנחנו רוצים ללכת לנוח, הוא לא נח. אז הוא לומד עם 3. אתם יודעים, מי שזוכר את תקופות הזוהר של הרב אורי זוהר? הוא היה שובר קופות. רבותיי, זה היה בן אדם שאין, אנשים היו שומעים שיש סרט של אורי זוהר, כל המדינה רועשת וגועשת. הוא נתן בעיטה לכל. אני לא יודע אם סיפרתי לכם, פעם ברדיו הוא עלה בצהריים. לפני כמה זמן שיהיה בריא, השם יאריך ימיו בטוב, היה בגיל 80, היה לו יום הולדת. כתבת מהרדיו מתקשרת אליו. שלום, אורי! מה את אומרת לו, אורי? זה הרב אורי. אבל אורי, כן, שלום, מה שלומכם? הוא מכיר אותה. מגיע לך מזל טוב, בן כמה אתה, אם אפשר לשאול? היא יודעת שהוא בן 80, אתם יודעים, אז בשביל העניין. זה אומר לה, בן 40? איזה צוחקת. כן, זה הלצה. הוא אומר לה, ממש לא הלצה, אני בשיא הרצינות, בן 40. יש לכם סמים טובים בבני ברק, אה? מה זה, זה, זה גרס של גוש כתיף, בלי תולעים, כאילו. כאילו מה? מה, מה בן 40? אתה בן 80? אומר לגברת, אני מצטער, את טעית, אני בן 40. מה, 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 תסביר את עצמך. מה אני אסביר לך? אני חי רק 40 שנה. אם את מדברת על 40 הראשונים, הייתי מת. רשעים בחייהם קוראים מתים. הייתי מת! קמתי לתחייה רק לפני 40 שנה שחזרתי בתשובה. זאתי, לא עניין לג'ולה פה, היא לא יודעת איך לבלוע אותה. עכשיו, זה ברדיו חילוני. בואי נה, זה החזרה בתשובה, יעני, בלייב, זה הדתה. הדתה. דוסים עליך ישראל. היא מלא. אז היא לא יודעת מה לעשות. אז אומרת לו, נו ברצינות, אורי, אתה לא חושב שאתה מגזים? מה, איפה רגיע הזוהר? וכל ההמון, והתרועות. אמר לה, נכון. לא התכחשתי זה אפילו לרגע. תשאלי אותי, הרגשתי על הבמה. מרגיד לך נפלא. עפתי באוויר, וואו, צועות ותרועות ומעריצים, נקדישך ונעריצך, כנוע מסויר. פרט בשבת קדושת כתר, הייתי עף. אבל תשאלי אותי עוד שאלה. אמרת לו, מה לשאול אותך? איך הרגשת, תשאלי אותי, כשהגעת הביתה? אחרי הבמה. מה לו, איך הרגשת אחרי הבמה? אמר לה זיפט. ריקנות שאין דוגמתה בעולם. יש לי כסף. יש לי כבוד, יש לי קריירה, יש לי חררה, יש לי הכל. אבל אין לי כלום. תכלס, אני הולך לישון עם ריקנות. את זה אף אחד לא מילא לי בחיים. אמר לי, אבל תשאלי אותי מאז שנהייתי דוס. אלה עם השיניים שמוצצים דם. אלה שנכנסים לך שער לכיס ושואבים לך את הארנק. ככה ההגדרה שלהם, דוס. בלבלים את המוח. יש מישהו שמוצץ דם יותר מליברמן ולפיד? יש מישהו שדואג לחלשים יותר מתלמידי חכמים ורבנים? מי כל שנה מחלק כסף לכל המשפחות בפסח? לחילונים ולדתיים. אני והרבנים מסביב אוספים ודואגים לכולם. תראו לי אחד שניגש אליי ולא קיבל. לפי המשפחה אני בודק כמה יש לו, כך 800, אתה כך 400, אתה כך 600. אנשים מנשקים את הרגליים. מה אתה אומר לי תודה? זה אנשים שנתנו. אנחנו נאמנים. אני אקח כסף שלא שלי? שימו לידי עכשיו מיליון דולר, זה לא ניסיון בשבילי אפילו. אני אגע בכסף שלא שלי? בחיים לא. אין מצב. ואתה אחד שלומד תורה, זה אפילו לא ניסיון בשבילו. זה לא... לגנוב? לגעת במשהו שאינו שלי? לעזור בגלגול? ממש לא. פעם הלכתי למכולת, בבני ברק, כשהייתי גר בבני ברק, היה אחד, קראו לו אלי, היה מוכרח במכולת, קניתי דברים, הידיים שלי עמוסות, אני נוסע הביתה, פתאום אני נעצר, ואני אומר, רגע, רגע, משהו לא מסתדר, אני מרגיש שהוא נתן לי יותר מדי כסף. עצרתי, הורדתי את הדברים האלה, ואני כבר כמעט הגעתי הביתה. מסתכל, ואני קורא, בואי נעוד, טעם בחשבון. הוא נתן לי יותר כסף. האם כל הדברים, חזרתי אליו לחנות. הוא אומר, מה קרה? אתה הלכת, חזרתי, אתה שוכב את כל זה. אני אקח לך הידיים, אמרתי לו, כן. רק שלא תיקרא הנשמה, אמרתי לו. אמר לי, מה קרה? אמרתי לו, תשמע. נתתי לו יותר כסף, הרבה כסף יותר. קח אותו. אבל את כל הדרך הזאת חזרת בשביל זה? ואני לא הייתי מרגיש אפילו. מה, למה לא לקחת? אמרתי לו, תראה,
הדרך משם עד פה הרבה יותר קצרה מאשר לחזור מהשמיים עד פה בגלגול. הרבה יותר קצר. קח את זה חמוד שלי, זה לא שלי, זה שלך. תודה. אמיני אתם שוגעים אתם. אני מברך שכל העולם כזה הם שוגע. שכל העולם יהיו כאלה הם שוגעים. שאף אחד לא יגע ממה שלא לא שלו. אתם, אנשים היו מירת שמיים, אף אחד לא היה צריך לשים לא הזעקה, לא תרליטור ולא מרלידור ולא סורגים. סורגים בעצם שלא יפלו אנשים, לא מישהו שלא יגנבו לך את הבית. איך אמר פעם הרב? וזה הרב, שכחתי מי זה היה. הוא אמר, פעם שלאנשים היה שכל, הגרביים היו ברגליים. שאנשים השתגעו, שמו גרביים על הפנים והתחילו לשדוד. השכל ירד לרגליים ושמו את הגרף בראש. תפסיק לגנוב, אח שלי. אם יהיה לך שכל, אתה תבין שיש בעל הבית אחד שמפרנס אותך, ואם תיקח לאחר, לא יהיה לך יותר, אתה פשוט תענש. רבותיי, אם נחיה חיים של תורה, חיים עם תוכן, יהיה לך מה להכין לבן שלך, אתה תתגאה בבן שלך. אתה תראה אותו עומד בניסיונות כמו גיבור, לא ייגע במה שלא שלו. לא ייגע במה שלא שלו. בחיים לא, יתהפך העולם, הוא לא ייגע במשהו שלא שלו. אין דבר כזה. זה לא ניסיון אפילו. זה בדם שלך כבר. אנשים לא מבינים איך זה יכול להיות. למה זה איך זה יכול להיות? שאנשים הולכים לעבודה, לוקחים דברים. מה אתה לוקח דברים? לא, זה מהעבודה הבאתי. מה זה הבאת עבודה? זה עבודה של אבא שלך? לא, לקחתי קצת מסמירים, קצת זה. מה יש להם מלא? אני חושב שיש להם מלא, מותר לגנוב, איפה זה כתוב? איפה אנשים לוקחים את השטויות האלה? יש מלא, אז מותר לקחת. זה גזל. גזל זה גזל, מה זה משנה? אני ראיתי פעם מישהו, אני בסופר, עוד לפני שהיו משלמים 10 אגורות על שקית, לוקח חבילות שקיות, שם בעגלה, לוקח הביתה. אמרתי לו, סלח לי, מחילה שאני מעיר לך, אבל למה אתה לוקח שקיות? מה, אני צריך את זה בבית? אתה מבין שאתה צריך את זה, אבל אתה מבין שזה עולה להם כסף, ונתנו לך בשביל לקנות, לא לשים בעגלה. יאללה, מה, אתה שוטר? אמרתי לו, לא, אני לא שוטר, אבל פשוט חבל לי עליך שתחזור בגלגול בשביל שקית, תכתבו עליך היפר שוק. לא חרם עליך? יאללה, שחרר. שחררתי, אח שלי, אני רק אמרתי את שלי. אם היה לך שכל, היית מקבל את מה שאני אומר לך, אבל אני בא להגיד לך שלא טוב, בא להגיד לך שתהיה יותר טוב, שלא תעשה דברים, שאחר כך תצטער עליהם. מה הרווחת פה? קנה שקיות הרבה יותר זול, 4 שקל, תקנה שקיות, 10 שקל. מה אתה? שקיות גופיה. זה בחיית. בשביל זה אתה חוזר גלגול, מילא אתה חוזר, תחזור על שוד, על משהו טוב, חבילה. אבל איזה פדיחה, אתה חוזר גיגום של 20 אגורות, איזה דפוק אתה. צריך לדעת להיות זוכר, אם אתה כבר טמבל, תהיה טמבל, אולי? לא נורמלי. תעזבו את השטויות, באמת. מה אתה כבר עושה? אז תעשה כמו צריך. עם גרב, עם כל ההלכות, תביא חבילה. מה אתה? ככה עובדים? לא שווה. חברים, לא שווה. לא שווה. כל אחד ואחד מאיתנו ידע. יש רק מסלול אחד, ואתה הקרב אליך. ואתה תצווה ויקחו אליך. אליך, קחו דוגמה, הנה משה רבנו, זה סמל ודוגמה. אתמול הייתה פטירתו של משה רבנו, שמחלוקת אדר א' אדר ב', לא משנה, משה רבנו, סמל ודוגמה. תסתכלו מזה היה משה רבנו, יאמר לעולם חייב אדם לומר מתי יגיעו מעשי למעשה אבותי אברהם יצחק ויעקב. וואו, איזה בנים. אתם יודעים, ביום, איזה יום זה היה? יום ראשון, היה לי שיעור בנתיבות. הגעתי לנתיבות בן פורד יוסף, עשרות בחורים, בחורי חמד, מנדרשיות הגיעו, השתבח שמה קידוש השם גדול. אז זה התלהבו, רב, מתי אתה בא עוד פעם? אמרתי לבן שלי, אחרי זה כבר היה מאוחר, היינו בעוד מקום, וכבר היה רבע ל-12 בלילה, אמרתי לו, בוא נלך לציון של בבא סאלי. אז הוא אומר לי, טוב, שאלנו שם מישהו, אמרו לי, הרב, סגור ב-8. סגור, סגור, נעמוד מאחרי הקיר, נתפלל, מה? זה משנה, לא צריך להיות בדיוק. הגענו לשם, מה אתם חושבים, בסל לכזב אותי? הציון פתוח, 12 בלילה, פתוח לרווחה. נכנסנו בפנים, פללו, מה אגיד לכם, איזה שתפחות הנפש, גן עדן. שאל אתכם שאלה, מי רוצה שיהיה לו בן כמו אבא סאלי? יש פה מישהו שיגיד לי לא? מי רוצה שיהיה לו בן כמו מרן הרב עובדיה? שיהיה לו בן כמו הרב שטיינמן? מי לא רוצה? מי רוצה בן כמו ליברמן? יש? אף אחד, נכון? מי רוצה לפיד? לפיד זה טוב ללג בעומר, להחזיק, ללכת עם הילדים. אף אחד לא רוצה אותם. אתה רוצה בן טוב? תשקיע. תשקיע. נוצר תהילה, יוכל לבריאה. מה גידלת? מה השקעת? מה השקעת? מה גידלת זה מה יגדל. גידלת קוצים? יהיה לך קוצים. גידלת
את זית, גפן, תקבל גפן. מה שאתה תשקה, זה מה שיגדל. לכן אני אומר, אחים יקרים, אדם שידע את הערך שלו, ידע בלבבי משכן אבנה, ושכנתי בתוכה, אני לא משאיר את הקדוש ברוך הוא בבית הכנסת, אני רוצה ללכת איתו כל היום, שיביתי השם לנגדי תמיד. אני בן של מלך. אני ויגבה לי בו בדרכי השם. אני הכי מאושר עלי אדמות. אני קשור למי שאמר והיה העולם, אח שלי. אנשים מתגאים שקיבלו חתימה על הכדור מאיזה שחקן. מה אתה? בוא, יש לי חתימה, חזק וברוך. לי יש חתימה מהבורא על התפילין, אח שלי. הבורא של העולם. יש לי חותמת. איך חזל אומרים על הפסוק, וראו כל עמי הארץ, כי שם אדוני נקרא עליך ויראו ממך. שם השם עליך, אתה יודע מה זה? אני הולך עם שם השם עליי. אתה אומר לי, הוא חתם לי. מי הוא? מה הוא? מה הבן אדם הזה? מה הוא? מורה עולם בעצמו. אשרי אותו אדם שמקיים את המצוות. אשרי איש יראה את אדוני ובמצוותיו חפץ מאוד. רבותיי, כל אחד מאיתנו יקבל את הדברים הללו, להכניס, להחדיר ללב שלו, ולדעת, לדעת, חיבה יתרה נודעת להם, לדעת מה אני שווה, מה שווה התורה, מה שווים המצוות, להשקיע בהם, וברוא עולם יזכה אותנו להתחזק בתורה. מיראת שמיים תורה, באהבת השם וביראתו, באהבת אחים, אהבת ישראל, זכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן, חזקו ונמצאו. רבותיי, יש בחוץ את העלונים של שבת. אני עוד פעם אומר, כל אחד ייקח לבית הכנסת שלו ויחלק. אתם לא יודעים כמה אנשים מספרים שמתחזקים מהעלונים האלה. דווקא, איפה זה היה? אתמול שהייתי בחתונה, אז ניגש אל היהודי, אומר לי, הרב, יש יהודי אחד חילוני. חילוני גמור, כל שבת בא לבית כנסת, לוקח את העלון שלך והולך הביתה. אומר, אתה לא מאמין, אומר, הוא לא מבטר על זה. הוא אומר, אתה לא מבין. רבותיי, זה דבר כזה, מחזיר בן אדם בתשובה. תקופה, ואתה רואה אותו מגיע לבית הכנסת. אז אתם לא מבינים מה אתם עושים במעשה הקטן שאתם עושים, שנראה קטן וגדול מאוד, ובעזרת השם יתברך שנזכה לגאולה שלמה.